זהו את הריאגנט והתוצר בתגובה הבאה העובר דרך מנגנון אלימינציה, פרטו מנגנון מלא עבור התגובה. אוקיי, אנחנו מסתכלים, נתון לנו אלימינציה. מי עובר אלימינציה? אלקיללידים, קהלים, אתרים. אנחנו יודעים שקשר כפול לא עובר אלימינציה. אוקיי, אז אני יכול לבוא ולקחת את זה ולהגיד שדבר ראשון, יש לנו אלקילליד. האלקילליד הזה יש לו פחמן אלפא, וממנו יצא הקבוצה עוזבת. אז השאלה עכשיו, האם יש לנו E1 או E2? איך אנחנו נקבע את זה? נבדוק. דבר ראשון, E2. E2 צריך מימן אנטי מקביל. לא נתון לנו אחרת, ולא אומרים לנו שם, הקשר פה ספציפית נמצא מקדימה. מה זה אומר? זה אומר שיכול להיות שיש פה מימן מקדימה, וגם פה יש מימן מקדימה. אז אני רואה שיכול להיות לנו קשר כפול משתי הצדדים. אבל, האם יש לנו אפשרות ליצירת קרבוקטיון יציב? ואם יש אפשרות לקרבוקטיון יציב, אז ייווצר. ואם הוא ייווצר, אז אולי יהיה לנו שחלוף. בואו נראה למה הכוונה. אז אנחנו נראה שיש לנו בעצם את האפשרות ליצור פה קרבוקטיון. אני כבר אעתיק את המולקולה. אני מעתיק ומסמן את הטבעת, ואומר שבעצם הכלור לוקח אליו את האלקטרונים, ולכן יהיה לי פה קרבוקטיון ועוד כלור במינוס. יופי. אז יש לי פה קרבוקטיון שניוני. זה כבר טוב, זה לא ראשוני. ראשוני לא יכול לקרות. מטילי בכלל לא יקרה. אין לנו CH3 יציב עם פלוס. טוב, נסתכל כאן. עכשיו הקרבוקטיון השניוני הזה, האם הוא יכול לעבור שחלוף? יש לי קרבוקטיון שניוני. האם הוא יכול לעבור שחלוף? כן. הוא יכול לעבור מכיוון שיש לנו פה פחמן שלישוני, וגם פה פחמן שלישוני. עכשיו, מי מביניהם עדיף יותר? נראה שאחד מהם הוא לא סתם שלישוני, אלא שלישוני עלילי. זה אומר שהוא קשור לקשר כפול. ואם עליו יהיה קרבוקטיון, אז יהיה לנו רזוננס, פיזור מטען, שזה יותר יציב. תוצר ביניים יציב יותר סביר שיקרה. ולכן אנחנו נבוא ונמשיך. נרשום שיש לנו בעצם שחלוף ליצירת הקרבוקטיון השלישוני שאנחנו רואים פה. בואו נרשום קרבוקטיון שלישוני, ויש לנו כמובן שחלוף הידריד. אני מזכיר שזה מימן עם זוג אלקטרונים. בעצם המימן שיש לנו כאן עבר, ועכשיו הוא יהיה פה. זהו, סימנו אותו. עכשיו יש לי קרבוקטיון. אנחנו יודעים שגם היה פה עוד מימן, נסמן את המימן השני שהיה, יופי, ואנחנו רוצים אלימינציה. אז זה אומר שאנחנו צריכים להביא איזשהו בסיס. עכשיו, איזה בסיס נביא? את הפשוט ביותר שאפשר לחשוב עליו, OH-. כמובן שזה סימון המינוס פה בצד, בעיקרון המינוס הוא על החמצן, אבל נוח לסמן אותו שם. אני אבוא וארשום שזוג אלקטרונים יבוא ויקח את אחד המימנים, זה לא משנה איזה, ויעביר את זוג האלקטרונים של המימן ליצירת קשר נוסף. אנחנו רואים, יש לנו את השלד, המימן שעבר אנחנו לא צריכים לסמן את המימן, יש לנו פה קשר כפול. אני שם לב שנוצר לי DN. DN זה צמד קשרים כפולים מצומד. זה בעצם מבנה שיכול לאפשר רזוננס, ולכן זה מבנה מאוד יציב ועדיף. אם היינו הולכים ועושים את הקשר הכפול, נגיד דוגמה פה בצד השני, אז לא היינו מקבלים אפשרות לרזוננס, כי יש לנו פה פחמן שהוא ב-sp3. יופי. אז אנחנו נסכם, נרשום שיש לנו תוצר, עם שתי קשרים כפולים, יש לנו פה את הטבעת. שימו לב שהטבעת סתם נגררה, הטבעת היא לא קבוצה פונקציונלית, היא גם בכללית טבעות הן לא קבוצות פונקציונליות, ואנחנו נשלים רק את הריאגנט, אבל אני לא סתם ארשום OH-, אני ארשום NaOH. למה אני רושם את זה ככה? כי כשאני במעבדה ואני רוצה עכשיו ריאגנט, ונגיד אני רוצה תמיסת NaOH, או תמיסה עם OH, אין תמיסה עם רק OH-, אם אני אקח מהמדף עכשיו ריאגנט, אני אסתכל על הבקבוק, ולא יהיה רשום אף פעם OH- בלבד, זה לא יכול להגיע ככה. זה תמיד חייב לבוא קטיון עם אניון, זה חייב לבוא ניטרלי, תמיסות הן ניטרליות. אז
יהיה לי NaOH, יכול להיות לי כל מיני אפשרויות אחרות עם OH'ים, אבל תמיד יהיה לי משהו ניטרלי, או גבישים לדוגמה, יהיה לי מלח מוצק, והמלח המוצק יהיה ניטרלי. מעולה. אז זיהינו את הריאגנט, זיהינו את התוצר, ופה סיימנו את התרגיל.